לעשות בחיים, אתה יודע? אז מה קורה טוסטרים? כאן ויקטוריאל, והיום אנחנו בסרטון מעט שונה. ברוכים הבאים לתיאוריית היקומים המקבילים של פנאף. אז פתיחה ונתחיל. אז למי שלא ראה את התיאוריות הרגילות של כל המשחקים וזה, אז אני ממליץ ממש בחום ללכת עכשיו דקה, תלכו לקישור שבתיאור, ויש 3 תיאוריות מעולות שאני ממליץ לצפות בהן. אם אתם צופים בתיאוריה של גולדן גיימס, אז החלק השני של התיאוריה כבר לא נכון. הוא הוציא את זה לפני כמה שנים, שאז זה היה יכול להיות נכון, אבל עכשיו זה כבר לא נכון. אז בואו נתחיל. טוב, אז אחרי שאחת הנשמות שקוראים לה קאסידה לקחה את ויליאם אפטון, המכונה פרפלמן, לעינוי עולמי יד, לגיהנום, ועכשיו אנחנו מגיעים לקטע. עכשיו שהוא בגיהנום, או הוא מבין, יש כמה יקומים, זה יקום מקביל, ואז מצאו את הכונן של החליפה של הספרינגלוצוס, ואז חשבו לעצמם, חליפה עם סיפור ממש מבחין, נעשה מזה משחק VR. כי זה מה שעושים עם חליפות שרצחו ילדים בעבר. לוקחים להם את הכונן ומכניסים אותו ל-VR, טיפ לחיים. אז עכשיו, והנשמות שלו נמצאות ב3 יקומים מקבילים, העולם הרגיל, VR והגיהנום. ועכשיו הוא שם לב לזה, והוא מבין שהנשמות הן מה שמביאות. יש לו מלא נשמות. איפה לדחוס מסת נשמות ענקית למקום שיביא למסה שתעביר ליקומים מקבילים? אז ברור. עכשיו אני מזכיר למי שלא יודע ולמי שלא מכיר פנאף. פעם ויליאם, שזה בעצם הפרפלמן, עבד בפיצריה. ומה יש בפיצריה? כן, למי שחשב פיצה טעה, אז בפיצריה יש פיצה, עובדים, אנימטרוניקס משום מה, ובריכת כדורים. אז בדיוק. ויש לו מלא כדורים מהבריכת כדורים. בבריכת כדורים יש איזה 1000 כדורים בערך. אז הוא מכניס את הנשמות. ואנחנו כבר נחשפים למישהו שמצליח לעבור ליקום מקביל. ילד שהוא לא נשמה. בספר של פזבר פרייץ, אז אנחנו נחשפים לילד שעובר ליקום מקביל. למי שלא מכיר את הספר, ספר מטורף, אני ממליץ עכשיו תלכו לקנות. אז הוא נכנס לבריכת כדורים, ואז אחרי שהוא נכנס לבריכת כדורים הוא מרגיש הרגשה מוזרה כזאת, ופתאום הוא מוצא את עצמו בפיצריה עם האנימטרוניקס. עד עכשיו זאת הייתה פיצריה פשוטית, ואז מכיר כמה ילדים, חברים, בלה בלה בלה, ואז הוא רואה מישהו שדומה לארנב. ארנב, זה מוכר לי. אז למי שחשב נכון, אז ספרינטרפ, הספרינגלוצוס, והוא רואה את הספרינגלוצוס והוא נראה שונה. אז עכשיו הספרינגלוצוס מושך אותו ללכת אחריו, ומה שמוביל אותם לחדר שנראה כמו החדר מפנאף 1, רק עם קצת שינויים. וגם אנחנו נחשפים ב-Five Nights at Freddy's The Silver Eyes לעוד יקום מקביל, אבל בו ויליאם לא נמצא. ב-Five Nights at Freddy's The Silver Eyes, אז במקום ויליאם גרסה די דומה, יש את דייב. למי שלא מכיר, דייב זה כאילו ויליאם אפטון מיקום מקביל, ובאחד הפריימים רואים את דייב רץ במסדרון ויש עליו אור סגול, שזה ממש מזכיר את הפרפלמן. אם הם
לא רוצים ספוילר, אז תעבירו קדימה, ולמי שמכיר או רוצה ספוילר, אז בסוף הקומיקס, כמו וויליאם אפטון, הוא נטחן בספרינגלוצות. ומה שמחזיר אותנו לאותה נקודה של היקומים המקבילים. אז עכשיו אנחנו נחשפים, ואנחנו באמת רואים אותו בכמה יקומים מקבילים, כמו שאמרנו. אבל עכשיו הוא יודע כבר לעבור ליקומים מקבילים, והוא נמצא אני מניח הרבה יותר יקומים מקבילים ממה שאתם חושבים. ואז הוא מדחיק נשמות למסה אחת ענקית, אפילו יותר מאנארד לכדור, וזה שמה שיוצר העברה לא בטיחותית ומפחידה ליקומים מקבילים, שבטח וויליאם אפטון נמצא בהם, והוא מושך אנשים. ויש לי עוד איזה שתי תיאוריה אחת שאני אדבר איתכם עליה בהמשך. אז תודה שצפיתם, ויאללה.